סובבתם אותי, מה קורה? לילה טוב מאוד לכולכם, יס, איזה לילה יהיה פה. כאמור, אנחנו נהיה פה עם המוזיקאי והיוצר אליה רוסיליו, שאחראי על כל הלהיטים שאתם מכירים כמעט, כן, יש עוד כמה יוצרים, אבל באמת הוא עשה פה מלא דברים, שני משוגעים, כן, שאתם מכירים, ונשמע גם על כל הדברים היפים שהוא יצר לאייל גולן, ולמירי מסיקה, לרן דנקר, לשירי מימון, כל כך הרבה, ונחנוך פה גם את הפינה החדשה שלנו, איפה לטייל בארץ ישראל. וכרגיל עוד המון, המון הפתעות, אבל קודם הבול של חדשות טובות. שימו לב לדבר הזה. מהאוויר אל המסיבה, עולם חדש של משלוחים. איזה יופי. כן, המשלוחים הם מהרכבת, ואז הישר לבית עם רחפן. ועכשיו כל הדברים שהזמנו ואנחנו לא באמת צריכים יגיעו עוד יותר מהר. תענוג. אני כבר מחכה למחזיק שמפו הזה, קולט הבלוטוס שהזמנתי אתמול. חייב וי-פיי באמבטיה. מצרך חיוני כל כך. אוקיי, אני מקווה שבקרוב הרחפן ירחיב את הפעילות שלו וגם יוכל ללכת לעבודה במקומנו, לצאת לסידורים, להקפיץ את הילדים, לפגוש את החמות, כל הדברים, לאסוף את הלגו. אוקיי, ויהיה לנו מלא זמן פנוי, ואז נוכל לשבת בבית ולהזמין דברים באינטרנט. אוקיי, ואם כבר אנחנו נהפכים למעצמת תחבורה, תראו את זה. ישראל תהיה השנייה בעולם שנפרדת מהנהג. וואו, מכוניות ללא נהג יתחילו להסיע אותנו לכל מיני מקומות. זה מאוד מרגש. כאילו, האמת שזה כמו מונית, רק בלי הנהג. רגע, אז מי יחפור לנו על פוליטיקה? מי ידבר איתנו כל הדרך? כאילו, מה, יהיה אולי יישומון כזה שאתה תזין את דעתך, או את הדעה שהכי לא בא לך לשמוע, זה רעיון, ואז הוא ישמיע לך אותה בלופ. נסיעה נפלאה לכולנו, אוקיי. ובכל מקרה, גם אם תהיה חלילה תאונה, כן, את מי תאשים, על מי תוציא את העצבים כשהוא חותך אותך, על מערכת ההפעלה, על המערכת של הרכב שליד, מה נעשה? יצטרכו אנטיווירוס? מה תגיד לה? את לא מעודכנת? מי תכנת אותך? מוזר. נראה לי שנשאר עם מה שיש פה בינתיים וניתן להם להתפתח. הנה משהו נוסף, נלחמים בפלסטיק. כן, תיאסר הכנסת כלים חד פעמיים לשמורות בצפון. אגב, זה לא רע, כן? קודם לוקחים לנו את הזכות לריב עם מישהו בכביש, ועכשיו, מה אנחנו אומרים לעשות בשמורות, אה? פשוט ללכת ולטייל בלי לזרוק איזה שקית במבה, וכאילו אשכרה לראות את האדמה נקייה, את המים צלולים. חבר'ה, תנו לנו את זה קצת במינונים, מה יהיה? אנחנו בדנמרק, אנחנו לא בדנמרק. ובכל זאת, תראו איך העם שלנו מתחבר לטבע ולשורשים, עבודת שורשים, איך הכל מתחבר, מי הגאון שכותב. מה, החלפנו אותה הוא? אוקיי, החלפנו, מצוין, וולקאם. בנוף הגליל משקמים את החורש שעלה בלהבות, כן? כל אדם שיממן בעצם נטיעת עץ יקבל שלט עם שמו על העץ. אני רק מקווה שיהיה שלט שהוא עשוי מעץ. אולי לא עשוי מעץ, כי זה כאילו יכול קצת להעליב גם כן, להעליב את העצים שחיים שם בשמורה, זה יהיה כאילו כמו להסתובב עם מעיל פרווה בתוך חוות חורפנים. אוקיי, אז זה עדיף אולי מפלסטיק, נביא את הפלסטיק מקודם, נשים שלט כזה, לא יודע, נבדוק את העניין הזה. תגידו, מי יתרום עץ ממש גדול, כן, אם יהיה כזה אחד, הוא יקבל חיבוק מעץ, אולי חיבוק מדוב, אוקיי, לילה טוב מאוד, אלו באמת חדשות טובות, אבל אי אפשר בלי קצת קורונה. בכל זאת, יש תופעות לוואי, שימו לב, מחקר חדש חושף, תופעת לוואי נוספת של הקורונה. זה נקרא טינטון. אם לא ידעתם עד כה, הרעש המעצבן הזה באוזן, ששומעים לפעמים ככה סתם, כאלה קטנות, זה משגע את השכל, זה נקרא טינטון. עכשיו כבר שום דבר כאילו לא יכול להפתיע אותי עם כל התופעות לוואי האלה של הקורונה. יש טינטון, יש עוד מעט יגלו אולי שהקורונה היא אחראית על כל מה שמבאס בחיים, לא רק הטעם, הריח, הטינטונים, אלא גם פינות של שידה שבאחת בלילה תוקפות אגודלים תמימים, פטרוזיליה בשיניים הקדמיות שמופיעות באמצע דייט, כאילו, או מתקן אותיות כזה, או לא יודע, כל מיני דברים הזויים כאלה. אפילו האייפון קורקשן הזה, שמתקן לך את הטקסטים שלך, שהוא תוקע לך צד איקס סופית פתאום, באמצע מילים, או W, או באמצע מילין, או מיליש, או מילון. מצאינו את הקטע הזה, אוקיי, ואולי שימו לב לעבודת התחקיר שלנו, איזה יופי, הכל מתחבר לנו פה היום. בגלל הקורונה, עלייה בתופעת חריקת שיניים במהלך הלילה. זה לא חריקה, זה טינטונים. מי טינטן אותנו ככה? אוקיי? צריך שפו באמת למכון ויצמן שגילה, עלו על הדבר הזה, שבאמת יש בלילות חריקות כאלה, כן? אז תדעו שיכול להיות שאתם צריכים להיכנס לבידוד, כי זה עוד תופעה
של הדבר הזה. הקורונה מתקיפה אותנו בכל מקום, ואם זה לא קורונה, אולי זה סתם אשתך אוכלת לבד את העוגיות השוות שלך. ועכשיו אני אספר לכם למה אנחנו בעצם עושים את הפינה המיוחדת שלנו. אנחנו משתדלים באמת לחבר פה לאנשים שעושים טוב, אנשים שמרגשים אותנו, והפעם אם דנו בעוגיות, שימו לב, עוגיות שעושות טוב על הנשמה. משפחתה של דליה למקוס, זיכרונה לברכה, שנרצחה לפני 6 שנים על ידי מחבל בצומת אלון שבות, הקימה מיזם מיוחד של חלוקת עוגיות ומאפים לזכרה, כדי לשמח ולהעלות חיוך על פניהם של אנשים שאולי צריכים קצת טוב על הלב. אל המיזם הצטרפה עמותת משפחה אחת המסייעת למשפחות שקולות ולנפגעי טרור. שלום לברנדה היקרה, אמא של דליה, זכרה לברכה. שלום ברנדה. שלום, מה שלומך? אני ברוך השם, תודה. איזה יופי. תספרי לנו על המיזם המיוחד הזה ולמה דווקא עוגיות. אז על מה אתה רוצה שאני אספר על המיזם? אנחנו יודעים שכן, האמת היא שבתאריך הלועזי היום ממש זה יום השנה לדליה היקרה, זכרה לברכה, ובחרתם דווקא ביום הזה לחלק עוגיות, נכון? אז אני שואל, ספרי לנו למה דווקא עוגיות? זה היה יוזמה לאו דווקא על אותו יום, אלא עכשיו, בחודש הזאת, כי אני לא כל כך טוב בפרסום, אבל על מנת לזכור את דליה ואת החום לב שלה, היא תמיד היית מדברת עם אנשים ומחייכת ודורש לשלומם. והיא גם אהבה? והיא גם אהבה לבשל. או, היא אהבה לאפות ולבשל, ובין היתר גם עוגיות, נכון? בגלל זה הבנות המתוקות האלה שראינו, מחלקות את העוגיות האלה, נכון? זו הסיבה. נכון. אז ברוך השם, הצלחנו לפרסם את היוזמה, אמנת לזכור את דליה, ו-One Family עזרו לנו בין היתר, היו הרבה מאוד אנשים שפשוט עשו חסד קטן לשכן, למכירים. הרוב היו עם אוכל, עם מרכונים. כבר קיבלנו הזמנה, קיבלת בדיוק הזמנה לעוד עוגיות, לדעתי שם. תגידי, איך האנשים מגיבים? איך האנשים מגיבים שהם ככה מקבלים עוגיות, שנגשים אליהם, מספרים להם את הסיפור של דליה? אז היו הרבה מאוד תגובות, לצערי הרב, רובם לא על הפייסבוק, אלא על וואטסאפ, אז אני צריכה עכשיו להעביר את כל התגובות לפייסבוק ובסושיאל מדיה. אז אנחנו בהחלט נעקוב, אנחנו מודים לך ברנדה היקרה, שהצלחתם ככה, כמו שאומרים, אם אפשר, מאז יצא מתוק, עברתם באמת אירוע לפני הרבה שנים, והנה עכשיו אנחנו פורטים אותו לעוגיות, אם אפשר לומר, עושים טוב על הלב. אני בטוח שדליה היקרה מלווה את כל הבנות המקסימות האלה בחלוקה עצמה, ואני בטוח שאתם עושים טוב על הלב. כן, ברוך השם, רק הדבר האחרון, One Family, אני צריכה להגיד, ברור. תומך מאוד בשכול, במשפחות השכול. ורק עוד דבר אחד, יש פורום בוחרים בחיים שעוזרים להורים או לנפגעים להשתקם, ורק אנחנו רק לא רוצים שיהיה עוד פיגועים. אנחנו מאוד רוצים, מאוד חשוב. אנחנו איתך, אנחנו מתפללים לזה, ואנחנו זוכרים את דליה, ומודים למשפחה אחת שעוזרת לכם במיזם החשוב הזה. תשמרי על עצמך, ברנדה. תמשיכו לאפות, אנחנו גם חסר לנו פה עוגיות, זה ממש נגמר. הצוות מחסה לנו את זה, אנחנו נשמח לכמה. תודה, ברנדה היקרה, תודה, בשורות שמחות. תודה רבה לכם. תודה, איזה יופי שאנשים ככה מצליחים באמת מהחושך להוציא אור, או לגרש קצת, עם קצת אור את החושך.
אוקיי, מיד איתנו כאן באולפן הזמר והיוצר, אליה רוסיליו, שיספר לנו איך הוא התחיל לכתוב לכל הזמרים הגדולים. כולם רוצים לעשות את זה, זה לא כל כך פשוט. אליה המתוק הזה שכבר נמצא פה באולפן, אולי אתה הצעיר ממרואייניי עד כה, אבל עם הספק רב מהרבה אחרים. את כל האומנים כבר פגשת, כתבת לכולם. לא, לכולם לרוב אני... מה נשאר לך, אחד, שתיים? כן, תשמע, ברוך השם, אני באמת התחלתי מגיל מאוד מאוד צעיר, ככה בגיל 22 יצא השיר הראשון שאני... זה כאילו, נסביר לצופנו, זה 5 שנים אחורה בסך הכל, כן? זה השיר הראשון שכתבתי ליאל גולן. ומשם זה היה איזה כדור שלג, שלא עצ... גם לא היה בא לעצור את הכדור שלג הזה. ברור. איך הגעת ליאל גולן? כאילו, מה? חבר הביא לי את הוואטסאפ של ליאל גולן. באמת? כן, ושלחתי לו הודעה, פשוט ככה. היי אייל, קוראים לי אליה רוסיליו, כתבתי שיר, אני כותב ומלחין בן 22, אשמח אם תקשיב, אחרי שבוע אמרי לקחתי את השיר. כן, כשר, כן. אחת, מה? קנינו? הוא לא התקשר, לא, בהודעה, וזה... שלח הודעה? לא, כן, שלח הודעה. וככה, עד שזה יצא לקח איזה חודש באמת, חודש וחצי, הכי ארוכים שעברו עליי בחיים אגב. כן, ציפית ככה? מה זה ציפיתי? תשמע, אני יכול להגיד לך שאני הייתי בעבר עם אלצר, ואני ממלצר לא פחות טוב ממה שאני מוזיקאי, ואני לא, כאילו לא יכולתי להחזיק, הכל רעד לי חודש וחצי, לא יכולתי לתפקד בכלל. הייתי, הרגשתי כבד, כי אתה יודע שאם הדבר הזה באמת קורה, אז כאילו, אז מפה נפתחת לך דלת, אז הייתה הרבה ציפייה. היום אתה כבר לא מתרגש מזה, ראינו אותך רגע עם רן דנקר, עם חן אמסלם, מירי מסיקה, שירי מימון, עוד רבים וטובים, שני משוגעים לעומר אדם, כאילו, אתה לא רואה כבר ממה, אתה לא מתרגש עכשיו שאומרים מישהו מתקשר, אומר לך תכתוב לי, נכון? האמת שאני תמיד מתרגש מזה. כן? כן, זה לא מובן מאליו, אתה יודע, להיות, קודם כל אני מאוד צעיר בתוך החלום הזה שאני מקשים. אז זה ממש לא מובן מאליו, והרבה אנשים זה גם אנשים, אני יודע, הם לא אוהבים שאני אומר את זה, אבל אני גדלתי על הרבה מהאנשים. אז אתה יודע, אז אני מטייל אני מטייל בעולם הזה, אני נורא נורא נהנה ממנו. זה לא מובן מאליו אף פעם, וזה לא ברור אף פעם, לי. ותשמע, בגיל כזה, צעיר, הספק כזה, אני יודע שהילדות שלך הייתה תאונה, בשביל להגיע לכל ה... נכון? כן, כן. מה? תשמע, בוא נפתח את זה, בוא נפתח את זה בצרפתית. תשמע, כאילו, אתה פה חייכן מלא איזה, אבל גדלת כמעט לבד. הדודים גידלו אותך, נכון? נכון, אחות של אבא שלי, יפה. יפה ויוסי, נכון. יפה ויוסי, מה זאת אומרת? יסה ויופי. יסה. יצא לך, יסה ויופי בסוף, תשמע. אבל מה, בגיל, אתה זוכר? כיתה א', ההורים כבר לא היו. כבר לא היו, נכון. כאילו, היה שהם היו באים לבקר כזה ממש מדי פעם, כי ממש הייתי צריך להתחיל מין תהליך שיקום כזה בתור ילד, כי מה שעד גיל 5.5 היה פחות טוב, ואז היה צריך להתחיל את זה ממש מחדש. משרד הרווחה התערב. הרווחה הוציאו אותי, נכון, היו מחורים. אבא שלי כבר, זיכרונו לברכה, נפטר. אמא שלי היום היא נקייה, וככה באמת בטוב. כן, תשמע, זה לא פשוט. אתה יודע, יש את הדברים הקטנים האלה, כמו אספת הורים, נגיד, אצל יאה, אתה יודע, רק המושג הזה, אספת הורים, היה עושה לי כאילו מוזר, כי כולם באים עם ההורים. נכון. ואני בא עם יפה, כאילו כפרה עליה, אבל... דודי יפה. אבל הטייטל הוא לא, הטייטל של אימא. תגיד... המילה הזאת היא כמו מתכת. מה? המילה הזאת היא קצת כמו מתכת אצלי בפה. אימא. אימא? באמת? כן. היא כמו מתכת. המילה הזאת. תשמע, הסיפור לא פשוט, כאילו, עכשיו אתה התגברת על זה, ובאמת, יכול להיות שגם המוזיקה בטח עזרה לך בדבר הזה. זה תרפיה. זה לא תרפיה. המוזיקה והפסיכולוגית שלי. אבל בכיתה... תשמע, בכיתה א', גירשו אותך כמעט, רדפת עם סכין אחרי המורה? כן, תשמע, הביאו לי, סיפור נורא פשוט. אפרופו מתכת, כאילו לא נעים, אבל כן. הביאו לי, איזה ילדה הביאה לי סכין להחזיר לחדר מורים. ובאה אליי מורה, אומרת לי, מה, ולמה אתה עם סכין? אז הרגשתי בנוח לרדוף אחריה עם סכין, כי היא צעקה עליי. וזה, אתה יודע, אנחנו מחייכים, אבל זה כיתה א', זה תקופה שילד צריך את ההורים, והיית כמעט לבד, נכון? תשמע, גדלתי בבית נורא עוטף, אבל עדיין אני בתוך עצמי, אני עוד בניתוק מההורים, אתה יודע, זה הכל חדש, הכל זר. אז אתה יודע, זה הביא איתו הרבה הרבה דברים, כמו מה שהמורה החמודה הזאת חוותה. פגשת אותך אחרי, אגב? לא. לא, לא? לא. אבל אני בטוח שאתה מתנצל על זה, שאתה אומר את הדברים אחרת. גם,
על מה אני... תשמע, הייתי ילד בן שש, אז אני אתנצל, אז אני מתנצל. אוקיי. ואני יכול להגיד לה גם שהיא יכולה לפגוש אותי, אני לא מלפחד. היום יכולה לפגוש אותך גם בהופעה שעוד מעט מתחילה. שיבוא עלינו לטובה. נכון, וגם היום אני יודע שאתה מתנדב עם ילדים בסיכון, אתה סוגר את המעגל, נכון? אני כל אחד, אני בעצם מכיתה ת' עד כיתה י' ב', אני התנדבתי במתנ"ס השכונתי נוער בסיכון, אני בעצמי הייתי ילד בסיכון, אחרי זה עברתי ככה להיות מדריך שלהם, אחרי זה עשיתי שנת שירות לפני הצבא, עם נוער בסיכון בשלומי, ועד היום אני גם מלמד גיטרה ככה כמה ילדים מרמת אליהו, מהשכונה שלי בחינם, ו... מדהים. ובאהבה גדולה, שליחות. אשריך, יפה מאוד. הכנו לך הפתעה קטנה. תפתיע. יש מישהו שאתה מאוד אוהב, שנמצא כבר על הקו, לילה טוב מאוד לכל הבא, בוא נראה אם תזהה. לילה טוב. לילה טוב מאוד. הלאה. מה נשמע? מזהה? איך אתם? שרתם אותי כבר שעה? איך אולי זה? מירי! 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 זה כמו מי זה, אבל זה מירי. מה שלומך? מירי, מסיקה יקרה, מה נשמע? בסדר גמור. יש לך את זה ביותר נלהב? לא, לא, אני נלהבת, אני פשוט... שמעתי את כל הראיון, אני כאילו מרגישה יותר כמו צופה, פתאום הערתם אותי. לא התכוונו, דווקא לחשנו פה. מה? דיברתי איתה אתמול, היא לא אמרה לי כלום. היא לא אמרה לך כלום, אתמול דיברתם, על מה דיברתם אתמול? וואו, אז זה סודי, זה דיבורים של חברים כאלה. על הייאוש, על האם יש ייאוש בעולם או אין ייאוש בעולם. אני בטוח שהם השירים שאת מקבלת אין. לגבי, הבט. אוקיי. לא, אליית, אתם משתפים פעולה כבר תקופה, נכון? כן. איזה שיר? אני מכירה אותו מגיל ממש יחסית מההתחלה, וזה כמו לראות פרח נפתח, אין דברים כאלו, כמו פלא בעיניי הבחור הזה. אני שמעתי שכינית אותו מחונן באחד מהרעיונות. הוא מחונן, הוא באמת מחונן. אני כל פעם עמומה מהמהירות שבה הוא... גדל, למד, מתפתח, אני כבר מזמן, אמרתי בהתחלה, הרגשתי כאילו אני החונכת שלו, כי אני גדולה ממנו כל כך הרבה שנים, אז אני החונכת, וכבר, ותוך כמה זמן, מהר מאוד הפכתי להיות החניכה, ואני לומדת ממנו כל כך הרבה. מדהים. זה פשוט מדהים. סימביוזה כזאת, איזה יופי. ומתי יצא השיר שהוא כתב לך, השיר האחרון? זה שיר שהוא כתב לפרויקט שנקרא המחברת של אליה. נכון, זה הפרויקט. ואני רק חלק מהמחברת שלו. הוא יצא ממש עכשיו, בנובמבר. מתי אליה? ממש עוד שבוע, ביום שלישי. עוד שבוע. מה, מירי, את רק דף במחברת? לא יכול להיות. אני דף, אבל אני דף חשוב. את באמצע, זה שבאמצע הכפול הזה. כן. איזה יופי. מירי היקרה, מירי מסיקה, תודה, תודה רבה שדיברת איתנו, שבכל זאת המתנת קצת, אבל זה היה שווה, לנו, לא, לפחות. לא, לא, היה לי מעניין וכיף, ותמיד זה מפעים אותי לשמוע את הסיפור של ים כל פעם מחדש. כל פעם אני לא מאמינה, אני אומרת כאילו, אם תסריטה היה כותב את זה, הייתי אומרת, אתה תרדה שהוא קצת מגזים. טיפה למנן, אבל זאת המציאות עולה על כל דמיון לפעמים. מדהים, מדהים, מדהים. מירי, תודה רבה, והצלחה רבה עם השיר החדש. תודה שכיבדת אותנו פה על הקו. מירוש, אני אוהב אותך, כפרה עלייך. גם אני, ביי חיים בלב. ביי נשמה שלי, ביי. ביי, איזה יופי, איזה... ככה, עם כל החבר'ה יש כזאת מערכת יחסים עם כל האומנים, כן, הפתעת? ואני כאילו, אני עם טומטם, אני אתמול אומר לה, כן, אחרי יש לי רעיון עם גיל ססובר, באמת, וכאילו... תשמע, אין לי ברירה. אלא לתת לך עוגיה אחת לסיום, זה עוגיית המזל שלנו, היא פשוט האחרונה, כי הצוות חיסל, אבל אתה יכול לפתוח פה בפנים, יש פתק, בוא נראה מה יצא לך. זה אכיל גם, או שאתה אומר... זה אכיל, לא, לא אכיל. לא, רק אבל, לפי האצבעות. אני... אבל בוא נראה מה יצא לך פה, שתהיה לך הצלחה רבה עם האלבום החדש, אנחנו מיד נשמע את השיר מהשתגע העולם. השתגע העולם. מה קיבלת? אחרים צופים בך ולומדים מהתנהלותך. שואו! זה... תמשיך להקסים, אוי. תראה מה זה, אחרים צופים בך ולומדים, עשית כברת דרך מדהימה, לא סתם אנשים נדבקים אל האור שיוצא ממך, והשירים היפים שאנחנו מכירים. ומחר תהיה איתנו, רק נזכיר, השרה לשוויון חברתי, מירב כהן ואלון גל בפינה מיוחדת לסוף שבוע. ביום חמישי יהיה כאן הרב אביחי קצין, שיעיר לנו את פרשת השבוע. ועכשיו, אליה רוסיליו ועומר, השתגע העולם, בבקשה חבר'ה. כשהעשן מתפזר
רואים שכולנו אותו דבר, ועל החוף הזה של החיים אנשים קלים כמו סירות נייר, והם מפחדים ממה מפחדים, באיזה רגע של כישלון נוסעים על 140 אבל לא בכיוון הנכון. מאחורי האוזניות כל אחד שומע איזה שיר אחר, וככה בלי סלקציות הכל פשוט הרבה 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 יותר, ובלי צבע ובלי פוליטיקות, כי את מי זה מעניין? החיים קצרים מדי הבנתי כשאביצ'י הפסיק לנגן. ואת ואת בואי תתקרבי אליי, הזמן נגמר אולי מהר מדי, ואנשים רוקדים כשהם בודדים, ואנחנו שם עוד בין כולם. בואי נשכח הכל, גם ככה השתגע העולם. אז אמרתי לה, תראי את השקיעות של חדרה, הן מדממות וזה מדליק בי רגש, וכולם פה מגדלים כנפיים, ואז בוכים כשנשרפים מהשמש, ונלחמים על היום יום אחרי שנלחמו על הדרום. תביני, העולם הזה משוגע, נקודה גבוה על העומר, או! ואת ואת בואי תתקרבי אליי, הזמן נגמר אולי מהר מדי, ואנשים רוקדים כשהם בודדים, אנחנו שם עוד בין כולם. אז בואי נשכח הכל, גם ככה עומר גול, או! ראיתי אנשים רוקדים כשהם בודדים, אנחנו שם בין כולם. אנשים רוקדים כשהם בודדים, אנחנו שם עוד בין כולם. בואי נשכח הכל, גם ככה השתגע העולם. איזה יופי, תודה רבה, עומר! איזה כיף, תודה לאליהו אוסיליו! הצלחה עם האלבום החדש, הצלחה בכל העניינים, תמשיך להעיר ולעשות טוב לכל עם ישראל. תודה רבה, תודה רבה. תכתוב לי משהו אחרי זה. באהבה גדולה. אבל לא סתם הקדשה, תודה רבה אליה, תודה רבה עומר, איזה תענוג. ובזמן שהרבה מאוד אנשים ממהרים לחפש יעד אטרקטיבי ומרוחק לנפוש בו בזמן הקורונה, אנחנו מצאנו לכם כמה יעדים במיוחד ממש כאן בישראל. שלום רב לאורית שטיינפלד מרשות הטבע והגנים. אהלן. איזה מזל שבת לבושה כל כך איזה. מה קורה? בסדר, מה העניינים? ברוך השם, איך החיות? מה קורה? מה קורה בשמורות היום? מה המצב? הכל בסדר. הכל בסדר, רגוע? הכל בסדר, הכל פתוח. גם רגוע, ואפילו יש לי משהו להציע לך, כמה אתה מתגעגע לדרכון שלך? וואו, באמת שתקופה לא ראיתי אותו, הוא בטח מאובק לו באיזה בוידם, כן. אז יש לי הצעה מיוחדת במינה, מה דעתך על דרכון ישראלי פספורט טבע? פספורט טבע! שתוכל לקבל בכל אתר ואתר ברשות הטבע והגנים, בעלות של שקל אחד בלבד. שקל בלבד? אכן כך, או להדפיס בבית בחינם, זה גם אופציה. הדרכון הזה בעצם מאפשר לך לטייל
בהרבה מאוד, לא מדינות ירוקות, כי כמעט כבר אין, אבל בהרבה מאוד אתרים ירוקים, אתרים גנים ירוקים, לאומיים וואו. ושמורות טבע. אז כן, לאן אני יוצא בדרכון הזה? אתה בעצם מגיע, ואתה מגיע לגנים לאומיים ושמורות טבע, ומחתימים לך שם את הדרכון עם חותמת, בכל חותמת יש נקודה או שתיים או שלוש, אתה צובר נקודות ואתה יכול לזכות בפרסים. זה, אז, כן, זה, צוברים כן, פה אבל, נקודות וזה ממש כמו כרטיס אשראי. אבל בעיקר אתה מחתים את הדרכון, יש לך את החוויה הזאת של אתרים ירוקים. אז למה, לאן לטייל את זה? לאן לטייל, כן. אנשים רואים בזה עכשיו, יש להם קצת זמן, אז זה, מה הם יכולים לעשות לקראת שבת? לא רק זה, גם הולך להיות מזג אוויר נהדר, ככל שעובר יום ועוד יום המזג אוויר משתפר. גן לאומי ציפורי, שמעת על המקום הזה? בוודאי. כמה דקות מצומת המוביל? אנחנו כבר רואים אותו אגב על כאן על המסך, גן לאומי ציפורי, מה אנחנו יכולים... אחד המקומות באמת היפים, המרשימים, ציפורי, עיר המשנה והתלמוד, בירת הגליל, שבה חתם רבי יהודה הנשיא את המשנה. וואו. יש שם באמת בית כנסת עתיק עם רצפת פסיפס יפהפייה, שכשנכנסים פנימה אפשר גם לראות איזשהו מופע שמסביר בצורה יפה מה זה הפסיפס. יש שם את המונליזה, את הפסיפס הידוע. דוע של המונליזה וכן הלאה וכן הלאה, אתר יפהפה, כרגע מדהים. גם אפשר קצת לחוות שם שלכת. כן, עוד גלגל המזלות, מאוד, נכון? כן, גלגל המזלות, בדיוק. מאוד מאוד יפה. בואו נראה דרומה, כי באמת עכשיו לדרים. אנחנו נכנסים לתקופה הכי יפה לנסוע לדרום. החלמוניות אגב כבר התחילו לפרוח. נכון, החלמוניות אני יודע. ליד ירוחם, רק שתדע. למשל, אין עובדת. אין עובדת. אין עובדת. הקניון של נחל צין, אחד המקומות היפים בארץ, המרשימים, כל פעם שאני נוסעת שם נעסקת נשמתי. ולרדת... יש מים גם עכשיו, מן הסתם. ויש מים, נכון, תמיד יש מים. בנובדת, ואתה יורד למטה, ואתה עושה שם מסלול נהדר, ואתה יכול לפגוש עם הדרכון הזה, אחרי שהחתמת אותו, להיכנס לארץ היעלים והנשרים. יעלים והנשרים, ראינו אותם עכשיו על המסך. ואז לפגוש אותם שם בנובדת, והדרום באמת מאיר פנים כרגע, והוא יפהפה, והכל מתחיל להיות גם ירוק. מומלץ. מה עוד? מה עוד? לסיום ככה בקצרה? בואו נלך למשהו אחר לגמרי, תל באר שבע. תל באר שבע, אוקיי. תל מרקראי, תל מקראי, ששם ככה מרחב המחיה שבו אברהם, יצחק ויעקב היו שם, יש שם ממש ממצאים מהתקופה, מה שנקרא, שער הכניסה לעיר, וגם יש שם בור מים 20 מטר שנכנסים לתוכו ועוברים שם חוויה אמיתית. זוכלים ככה עם פנסים וזה? זה לא ממש תחילה, אבל ממש הולכים בתוך כאילו אזור ככה חשוך קצת. ומרחב בריחה. יש את החדרי בריחה, זה לא, זה בחוץ. בואו נעשה את זה בחוץ. בדיוק על אותו עיקרון, מרחב בריחה, שעשינו שם יחד עם 929, בשיתוף פעולה עם הארגון המדהים הזה. מדהים, נכון. וקוד העתיקות זה נקרא. אתה מגיע 20 שקלים למשפחה, זה העלות, אתה מקבל ערכה שלמה של משחק של שעה וחצי, שעוזר לך בצורה חווייתית להכיר את כל האתר. איזה כיף, וואו, וואו, תודה רבה, אורית, תודה, תודה לרשות הטבע והגנים שמסדרת לנו לאן לצאת ולאן לבלות. אל תשכחו את הדרכון הזה שאתם יוצאים, שתדעו גם איך לחזור. נכון, הם מחתימים פה ומגיעים להרבה מקומות יפים. אם יוצאים, אז מגיעים. אז זהו, עד כאן התוכנית שלנו, מיד אחרינו, עדן הראל מארחת את איה קרמרמן. מחר נהיה כאן באותו מקום, באותה שעה, אבל יהיה לנו עוד הרבה יותר טוב ממה שהיה היום, אה? אז תהיו איתנו ושיהיה לכם לילה טוב מאוד. אני לוקח את הדרכון. אדם ניכר בכוסו, כיסו וכעסו, כך אמר רבי אליי. שלושת הדברים שמגלים משהו מהאופי האמיתי שלנו. כעס, אם אתה מתעצבן או יודע לשלוט בעצמך, זה אומר עליך הרבה. הכיס, אתה יכול להיות הכי נחמד בעולם, אבל מה קורה? איך תגיב שצריך לפתוח את הארנק, אה? אז רואים אם אתה קמצן או נדיב. והכוס, ברור איך אתה מתנהג, מדבר כאשר אתה משוחרר. אבל מה קורה כשאתה שותה משהו? בתלמוד כתוב, נכנס יין, יצא סוד, מסופר על רבי חייא ובניו, שהתארחו אצל רבי יהודה הנשיא. כתוב ליבם ביין, אמרו הנערים, משהו ככה שנשמע קצת מחוצף, אביה מתנצל בפני רבי יהודה הנשיא ואמר, אנא אל תכעס, יין זה בגימטריה 70, סוד בגימטריה 70, נכנס יין, יצא סוד, שותים, מדברים שטויות, מה שנכנס זה מה שיוצא. איך אני יוצא מפה, חבר'ה? מאיפה נכנסתי?